כאשר יש ניתוק הרגליים מהרצפה, אז גם מכה לא כל כך חזקה יכולה להוריד מתאגרף לקרשים. ואנחנו רואים כאן את המנצח, עמר אסד מכפר יאסיף. קרב בין גבי ממאייב מהפועל פתח תקווה, הוא אלוף ישראל לבוגרים בשנת 97, מול בלאל אנבטאווי מכפפות הזהב שפרעם. קרב במשקל של 51 עד 54 קילוגרמים, 5 סיבובים, אורכו של כל סיבוב 2 דקות. ממאייב במכנסיים הכחולים, כשהמנצח בכל קרב מעתה ועד לסיום המשדר הזה זוכה ב800 שקלים, המפסיד ב200. רון, מהפכה בתחרויות האגרוף בישראל. לראשונה משולמים סכומי כסף שיכולים לאפשר למתאגרפים קיום אפילו חודשי. מעולם מתאגרפים בארץ לא הסתכרו סכומים כאלה בעולם האגרוף, ואולי זו מהפכה שבזכותם של יוזמי הרעיון של התחרות הזאת, אבי פוקס ודני דולמסוב, משולמים סכומי הכסף, ואני מקווה מאוד שהסגנון והמתכונת יימשך. בקרב הזה אנחנו רואים את גבי ממאייב, אלוף ישראל במשקל 48 קילוגרם לשנה זו, שמתחרה כאן בקטגוריות משקל גדולה יותר מול יריב כבד ממנו, ולכן לדעתי אנדאווי גם זו הסיבה שהוא מנצח. הניצחון של אנבטאווי 3-2, למעשה הפתעה, הוא מנצח את אלוף ישראל. כן, הוא תפס אותו לא מוכן מבחינה פיזית, וכושר גופני עדיף הביא לניצחונו בקרב. והנה הקרב השלישי במשקל 54 קילוגרם, הפינה הכחולה מיכאל נובוסטובסקי, גם הוא מהפועל בת ים, נגד מחמוד סבא מכפפות הזהב מג'דל כרום. בוא נדבר אהרון באופן כללי על החוקים של האגרוף החובבני. להבדיל מהאגרוף המקצועני בחוקת האגרוף האולימפית, כך האגרוף הזה מכונה, המתאגרפים חייבים להתאגרף עם קסדות מגן על ראשיהם וגופיות על גופם. יש גם כללים מאוד נוקשים לגבי מכות לא כל כך חוקיות, בעוד באגרוף המקצועני החוקה יותר מתירנית ולא כל כך מקפידים על אגרוף ממש סגור, ובאזור קדמת הכפפה מותר להכות. כאן ממש מקפידים על כל דבר, וכל פאול זוכה להערה מצידו של שופט. יש כאן גם הקפדה יתרה על נוקדאון, ספירות חובה, כאשר מתאגרף מקבל מכה סופג חבטה חזקה, וגם אם הוא עדיין עומד על רגליו, השופט זירה עוצר את הקרב וסופר ספירת חובה, ומספר פעמים זה גם יכול להפסיק את הקרב. 4-1 מנצח מיכאל נובוסטובסקי את מחמוד סבא, וגם הוא זוכה ב800 שקלים. אנחנו עוברים עכשיו להפסקה בין הקרב הזה לקרב הבא, ואותה אנחנו מנצלים למופע ילדים בסמבו קרבי בבית הספר דניאל בבריכת גורדון. שם מתקיימים חוגים לאומנויות לחימה בהנהלתו של דני דולמסוב, שביוזמה משותפת עם אבי פוקס, מי שאמר ישראל בשנות ה-70. הם יזמו את קיום התחרות המוצלחת הזו, והילדים האלו מבית הספר דניאל. נקווה מאוד ששני החבר'ה, אבי פוקס ודני דולמסוב, ימשיכו ביוזמה הברוכה הזאת וירימו ויקדמו את ענף האגרוף לצמרת העולמית, כי מבחינת פוטנציאל במדינה ישנו הפוטנציאל. עם ישראל, בני ישראל ידועים ככישרון באומנויות הלחימה. החבר'ה כאן מדגימים תרגילים של סמבו. סמבו זה סגנון האבקות חופשית שמשלב גם האבקות וגם ג'ודו. עד כאן עם סמבו. אנחנו עכשיו עם הקרב הרביעי במשקל 54 קילוגרמים. גם הקרב הזה הוא 5 סיבובים של 2 דקות כל סיבוב. חנן בורד עם הגופייה הכחולה ממכבי נשר עזריה מול סרגי קרימוב בגופייה האדומה, והוא מבריכת גורדון. קרב בין שני מתאגרפים עולים חדשים, ואתה אהרון יודע וגם הם שעתידם עוד לפניהם. שני החבר'ה כן, הם אכן עולים חדשים. סרגי בגופייה האדומה נמצא כחודשיים בארץ. זה הקרב הראשון שלו בתחרות רשמית. הוא ניהל מספר קרבות אימון במועדון, ושני החבר'ה בהחלט מסמנים את תקוות עתיד האגרוף הישראלית. למרות סרגי קרימוב בגופייה האדומה מתקרב לגיל 30, הוא עדיין יכול
לתת פייט טוב גם בזירה הבינלאומית. לעומתו, חנן בורד מתאגרף בתחילת דרכו באגרוף, מתקרב לגיל 20 ועתידו עדיין לפניו. יכולת טכנית מצוינת של שני המתאגרפים שמפגינים שליטה בכל רזי המכות באגרוף, מכות ישרות, מכות ו' ומכות אפרקט בשתי הידיים, וגם הקומבינציות שלהם מצוינות. אנחנו רואים כאן בהילוך החוזר התקפות מצוינות של חנן בורד. קרימוב התגונן ומיד יצא בהתקפה תוך מכות תשובה מצוינות, מכות מעבר מבטן לראש וקורדינציה וטכניקה מצוינת לשני החבר'ה האלה, שעוד נשמע עליהם לבטח בשנים הבאות. למנצח בקרב האדום, פינה אדומה, סרגי קרימוב מבריכת גורדון. היה כאן קרב שקול מאוד, סרגי קרימוב גילה עדיפות קלה וניצח את חנן בורד. עכשיו אנחנו עוברים לחבר'ה צעירים מאוד. גנדי שי ממכבי עפולה, בן 17 בלבד, הוא מול לטיף סנובר, בן 18 מכפר כפפות הזהב, כפר יסיף. סנובר אלוף ישראל לנוער בשנת 97. זהו קרב בין שני מתאגרפים צעירים שעדיין יעברו ליטוש וחישול למעבר לבוגרים. גנדי שיין הפגין יכולת טכנית מצוינת בתחילת הקרב, ובהחלט יש מה לצפות ממנו. עם מוכנות פיזית מתאימה, הבחור בהחלט יוכל להפגין רמה גבוהה. שיין במכנסיים הלבנים סיים במקום השלישי ב-96, ובאליפות לקדטים, זה היה באליפות לקדטים, מקום שלישי ב-96, וב-97 במקום החמישי באליפות הארץ לנוער. שני חבר'ה מנהלים פייט, בהחלט מעניקים חוויה לקהל הצופים שממלא את אולם אוסישקי. ואנחנו מדברים על קרבות קצרים מאוד, כך שאין כאן זמן לגישושים, ישר נכנסים להתקוטטות, וגנדי קצת נראה עייף בשלב הזה. זו הייתה הבעיה שלו, חוסר כושר גופני, הכריע את הקרב לזכותו של לטיף סנובר מנצח 5-0. שליטה מוחלטת שלו בקרב. אז ענף האגרוף בארץ אינו זוכה להישגים רבים בזירה הבינלאומית, זירה תרתי משמע. אחד מנקודות האור זהו ואצ'סלב מייזל. שלום לך. שלום. אז במקרה שלך אפשר לומר שהייתה לך שנה טובה. נכון, זו שנה טובה בשבילי. ובמהלכה השגת כמה תוצאות יפות, ספר לנו עליהן. כן. לקחתי קודם אליפות העולם, ובאליפות ישראל לקחתי מקום ראשון, ובפינלנד לקחתי מקום שלישי, עשיתי מבחן לאליפות אירופה, ועכשיו לקחתי מקום חמישי בעולם, באליפות העולם. מקום חמישי באליפות העולם, וכאן בתחרות הזו כמובן שאתה חסר. מה קרה לך? נכון, יש לי כאבים ביד ואני עוד בטיפול, ואני לא יכול להשתתף. אם הייתי מרגיש טוב, הייתי משתתף פה. בסדר, אהרון, גם של הקהל בבית, של מי שהגיע לאוסישקין, וכך שמייזל לא השתתף. אין ספק, ואצ'סלב מייזל, בכיר המתאגרפים הישראלים כיום, מתאגרף שמדורג חמישי בעולם, ואין ספק שהבחור בהחלט מסומן כתקווה אולימפית לסידני 2000. עכשיו לפנינו במשקל 57 קילוגרם, אבי חוניאשווילי ממכבי ביאליק, הוא מול ארתור גורגניאן בגופייה האדומה מכפפות הזהב נהריה. אנחנו בסיבוב השני של הקרב. ארתור בגופייה האדומה, מתאגרף טכני, הוא בן 28, נמצא בשלהי הקריירה שלו. שוחחתי איתו והוא אמר שאין לו כל כך הרבה מוטיבציה להמשיך ולהתאגרף, כי האגרוף די מדשדש בארץ. בוא נקווה שערבים כאלה ייתנו לו חושק להמשיך להתאגרף, כי לבחור בהחלט יש מה להציע גם בזירה המקצוענית, והגיל שלו הוא גיל אומנם מתקדם, אבל עדיין יכול לאפשר לו הכנה אולי עד אולימפיאדת סידני. ומולו אנחנו רואים את אבי חוניאשווילי, בחור בתחילת דרכו בזירת האגרוף הישראלית, בחור שעוד ילך וישתפר. המאמן שלו, טוליק פסחוב,
נמנה, הוא היה אלוף ישראל, נמנה על נבחרת ישראל עוד בזמנים שלי, והיה מתאגרף מצוין, והוא גם מכין כאלה. הנה סיום סיבוב מספר 2, בקרב בין חוניאשווילי לגורגניאן, שלצורך הקרב הזה אני גם רואה שהוא לקח את הגופייה של אחד ממתאגרפי כפר יאסיף. אולי זה מה שיביא לו מזל בקרב. הוא רשום במועדון כנפות הזהב כפר יאסיף, למרות שהוא מתגורר בקריית ביאליק, הוא עדיין רשום במועדון כנפות הזהב בכפר יאסיף. גורגניאן מנצח 5-0, סגן אלוף ישראל בשנה זו. ואת הפרסים כאן מעניק אריק דרוקמן, חבר ועדה מקצועית של איגוד האגרוף, יושב ראש מכבי ישראל באגרוף. אבל זה כנראה אין הרבה מה להוסיף. אליאנה, מר ישראל. כן, הקהל מקבל גם שואו, הערב היווה לא רק אגרוף, אלא גם הצגה, ואחת מההצגות זה אליאנה. פשוט חוויה מרשימה לראות בחור בממדי גוף כאלה, חיטובי שרירים מרשימים ביותר, נמנה עם טובי מפתחי הגוף בעולם. הבחור מקצועני וחי וניזון מהמקצוע של פיתוח גוף. מבט על אליאנה מראה שבהחלט יש קשר בין איגוף לבודי בילדינג. לא כל כך, אבל מארגנים פה הזמינו אותי לבוא לאסופת ראווה. מאוד שמחתי. זאת אומרת, זה קורה בארצות הברית שעושים במופעים של אגרוף, מופעים של פיתוח גוף. זה בהחלט מחזה ראווה. אני רוצה לברך את המארגנים על תחרות יפה מאוד, ארגון יפה מאוד. מקווה שזה יימשך בעתיד גם. זה היה אליאנה, ועכשיו במשקל 63 קילוגרמים וחצי אנחנו עם הקרב השביעי, אנטון אמירוב עם המכנסיים השחורים צהובים, ומולו חתם מחרום מכפפות הזהב נצרת, המכנסיים השחורים אדומים, מחרום בן 18, אלוף ישראל לנוער, ומנגד אמירוב רק בן 17 וכבר אלוף ישראל לבוגרים, והוא למעשה רק חצי שנה באגרוף, וכבר אפשר לראות שמדובר כאן בכישרון גדול מאוד. אין ספק רון, אנטון אמירוב היום נחשב לאחד הכישרונות הגדולים של האגרוף הישראלי. הבחור כמעט בן 18 אפשר לומר, הוא בא לאגרוף כאשר בקריירה שלו כבר עיסוק בענף ההיאבקות, הוא עשה הסבה לאגרוף, יש לו מאמן מאוד כישרוני שמכין קבוצה מצוינת. והוא מה עושה אמירוב למחרום, דם יורד מהפה של מחרום, והקרב גם נעצר למספר שניות. לספירת חובה, השופט ראה מכה חזקה, אני לא ראיתי מכה, אבל לשיקוליו של השופט עמו. הוא רצה לתת מספר שניות התאוששות למחרום, אבל אמירוב פשוט לא עוזב אותו לשנייה, לוחץ על מחרום ודוחק אותו לחבלים, ונחפש את הפרצה לחוות בכדי לסיים את הקרב הזה בנוקאוט. לדעתי הנוקאוט כאן שאלה של זמן, והנה זה בא. 29 שניות ו4 סיריות לסיום סיבוב מספר 2. אמירוב שולח את מחרום אל הקרשים. ספירת החובה. מגן השיניים של מחרום נפל לרצפה, והשופט ישר הנה ראינו למעשה את הנוקדאון, ועכשיו פעם שנייה זה כבר כנראה הופך לנוקאוט. ספירת חובה נוספת, לא בטוח שמחרום יוכל להמשיך בקרב. גם אם הוא יכול, רצוי מאוד שהקרב הזה ייפסק, היה רצוי להפסיק גם בקרב, גם בנוקדאון הראשון. ממכון דניאל, אנטון אמירוב. אנטון אמירוב ממכון דניאל יקבל את המדליה. בחור מאוד כישרוני מנכ"ל בריכת גורדון בתל אביב. אנטון, זה היה קצר מאוד, לא הספקנו ליהנות. מה אני יכול להגיד לך? ההכנה שלי הייתה די טובה. קצת הכרתי את היריב שלי פחות או יותר. ידעתי מה הוא יכול לעשות לי, וידעתי מה אני יכול לעשות. אז בגלל זה קצת היה קרב די מהיר. ואתה בסך הכל באגרוף בסך הכל חצי שנה. כן, רק חצי שנה. אני אגיד לך למה הגעתי להישג של היום כזה גבוה קצת, לדעתי. יש לי מאמן שאני חצי שנה מתאמן אצלו, הוא השקיע בי די הרבה, ומה שהשפיע על הקרב הזה זה ההשקעה שלו בעצם.
מבט על אנטון אמירוב מראה שהבחור יודע מה הוא רוצה. אנחנו עכשיו עם קרב במשקל 60 קילוגרמים. אולג איליאגויה ממכבי עפולה מול בלאל בדרנה מכפפות הזהב ערבה. ובדרנה אהרון בקרב הזה עם יתרון הגובה, הוא צריך לנצל זאת. אין ספק, בדרנה במשקל נמוך מאוד עם גובה אדיר, הבחור כמעט 1.80 מטר גובה, הוא כמעט בראש שלם יותר גבוה מאלוגייב, ואם הוא ינצל את תנודת הידיים הארוכה שלו, הקרב הזה לא צריך להימשך הרבה זמן, ואם כן, אז הוא בכלל לא צריך לתת לאולג בכלל שום צ'אנס להגיע אליו ולפגוע בו. ובילאל פשוט נגרר לקרב קרוב מדי, הוא חייב לשמור את אולג לקרב רחוק. בדרנה כמובן בגופייה האדומה. הפרשי הגבהים כאן פשוט זה כמו דוד וגוליית. בקרב הזה של עד 60 קילוגרמים, הפינה האדומה. הוא שאל אותי אם הוא ניצח. הנה התשובה. לרום מזלו של אולג, דוד לא ניצח כאן את גוליית. אנחנו עכשיו עם אחד מהקרבות המוצלחים ביותר בטורניר השלום. בגופייה הכחולה רומן בגטוריה מכפפות הזהב אילת, ובגופייה האדומה רומן גרינברג. שני מתאגרפים מצוינים במשקל 75 קילוגרם. בגטוריה אלוף ישראל ב-95, גרינברג בן 15.5 בלבד במקום השני באליפות אירופה לקדטים בשנה זו. רומן בגטוריה אלוף ישראל 3 שנים ברציפות, לעומתו רומן גרינברג בחור בן 15.5, סגן אלוף אירופה לקדטים. הפרשים אדירים כאן, בחור בתחילת דרכו עדיין לא מחושל פיזית. רומן בגטוריה מתאגרף חזק מאוד. ולמרות גילו הצעיר של גרינברג, בגטוריה לא עושה לו שום הנחות, כבר שולח אותו לקשים. וכמו שציינת, בגטוריה באמת אלוף הארץ מ-95, סיים גם במקום השני בתחרות בינלאומית בסופיה ובמקום השלישי באליפות ישראל. בגטוריה לא נותן לגרינברג מנוחה, והנה עכשיו, למרות שלא הייתה חבטה, גרינברג מועד. בגטוריה יש עוצמת מכה אדירה, חזק מאוד, הוא משתמש בכוח הפיזי האדיר שלו. וואו, ואילו הוא מוצא את הפרצה. הוא מוצא את הפרצה, הוא מוצא את הסנטר החשופה של גרינברג ומוריד אותו לקרשים. וכל מילה כאן מיותרת. קשה לגרינברג להתאושש מהחבטה הזו. סיום הקרב כמובן. עינת אהרון מוביל את רומן גרינברג לפינה שלו. בחור צעיר רק בן 15.5, עתיד עוד לפניו, אין מה לעשות, זה לא היה כוחות. בגטוריה מתאגרף מצוין והוא גם מנצח בנוקאוט. והמנצח בקרב זה הוא רומן בגטוריה מאילת. השופט הפסיק את הקרב. אהבתי את הפסיק את הקרב, כלומר לא הייתה לו הרבה ברירות. ניצחת את הילד, הקרב הזה לדעתנו היה הרבה יותר קל ממה שציפית לו. כן, מגון העופות znali ih ne voda. יותר קשה. Magam i sve ga movita, mohta da כמו לדייצה. הוא שוקל יותר ממני ואני חיפשתי מכה אחת, פגעתי במכה הראשונה וכשבאה ההזדמנות השנייה הכנסתי לו את הימנית שהפילה אותו לקרשים. ואותה הימנית שהפילה אותו לקרשים היא הייתה פשוט מדהימה, אנחנו רוצים שוב לשמוע תיאור שלה מהפה שלך. Italian magari udarijo margiona xelit რო დააგდე, აგვიხსენე როგორ გაკეთე. არისო მარჯვენა დარტყმეთ, მაგარი დარტყმა იყო პირველი, მარცხენა დარტყმეთ, კარგი დარტყმა იყო, მეორე იყო შენ თვითონ იცი מכה הראשונה הייתה מכה ישרה של יד שמאל, היד החלשה. בפעם השנייה הוא תפס אותו גם ביד שמאל וגם בבב ימנית, וזה בדיוק התיישב על הסנטר ובגלל זה הוא גם נפל. סידני 2000 עומדת בפתח, מה חסר לך כדי להיכנס לסגל הסופי? אימונים ומתאגרפים שיהיה לי עם מי מתאמן. יריבי אימון והרבה אימונים. תודה רבה.
אז אמרנו שבאירוע הזה לא היה לנו רק קרבות, ראינו גם הופעה של לוחמי סמבו צעירים, והנה גם קטע ריקוד ברזילאי, רקדניות הנאות האלו שהנעימו את זמננו ואת זמנם של כל הצופים שהגיעו לאולם באוסישקין. תהנו. רקדניות מברזיל, לא חיקוי ישראלי, ברזילאיות שמופיעות ברחבי הארץ. חוויה שמשלבת אגרוף ופאן. ואנחנו עכשיו עם קרב הנשים שנערך בפעם השנייה בלבד בארץ בין לריסה גולדסמן בחולצה האדומה לז'ניה קוזמנקו בחולצה הכחולה. 3 סיבובים, 1.5 דקות בלבד לכל סיבוב, קרב במשקל של עד 67 קילוגרמים. וכאן אנחנו רואים גם ההון שלבחורות יש קסדות שונות מהרגיל. לא, רק קסדה אחת שונה שבאה מטקוונדו, אבל הקסדות הן אותן קסדות. פשוט הקסדה הזאת מגינה יותר על חלל גדול יותר של הפנים. לאחר 14 שנים חודשו קרבות הנשים בישראל, ויהיה מעניין לראות אם הקרב הזה יהיה לו המשכיות, ואם זה יביא עוד מספר נשים לעסוק במקצוע האגרוף. מקצוע האגרוף נשים בעולם מתפתח. לא מזמן נערך קרב על כתר עולמי שהמנצחת זכתה בו $300,000. אז יש לי מה לשאוף. כן, בהחלט. המנצחת בקרב הזה, להזכירכם, מסתפקת ב1,000 שקלים. ורון, בשביל מתאגרפות מתחילות, הרמה שהופגנה בהחלט משביעת רצון. למרות שניכר על השתיים שהן מתרגשות מגודל האירוע. אין ספק, ההתרגשות כאן ניכרת בתנועות שלהן. אבל הן משתחררות מהר מאוד, וכל אחת מפגינה את מיטב הביצועים שלה. ולבחורות האלה יהיה לשאוף, יש לאן לשאוף, להגיע לקרב מקצועני. התוצאה תהיה החלטת השופטים. תיקו. לא מקפחים אף אחד, שומרים על שלמות, שתיהן מאותו מועדון, יותר כקרב ראווה מאשר תחרות רשמית. ואת הפרסים מעניק דני טולמסוב, אחד ממארגני התחרות עם אבי פוקס, ספורטאי לשעבר מאוזבקיסטן. אז היה לכם את הכבוד ליטול חלק בקרב הנשים השני בארץ, אבל את, ג'ניה, הבטחת לפני הקרב שתנצחי. מה קרה? תהיה בישה שלו פנימיגרש פרד בו, יש לו ג'ילס. לא יודעת, אולי חברה שלי יותר חזקה. אני הרבה זמן לא הייתי בבוקס. הכל כפי היא עשתה הפסקה ארוכה ועדיין צריכה להשתפשף. צריכה להתאמן קשה ולחזור לכושר שלה. родить ребенка это тоже надо много сил. ילדתי סך הכל ילד וזה גזל ממני לא מעט אנרגיה, ועכשיו אני מתאוששת. ומה איתך, לריסה, איך עבר עלייך הקרב? אני מרגישה טובה, אני יכולה עוד קרב, כי אני, מה זה, אני יכולה להתאמן, אני גם להתאמן כל יום, גם אני לא... я тоже не готова, не так... גם אני לא מוכנה, כי אני לא מתאמנת כל יום, אני יכולה לעבוד יותר קשה. כן, ואני אהיה להתאמנת עוד, כי אני רוצה יהיה מקום ראשון בכל העולם. אמרת שיש לך כוח לעוד קרב, עכשיו השאלה אם זה משהו חולף או שיהיה לזה המשך? Вы будете еще раз выступать или только сейчас у вас осталось? אני חושבת שאני עוד באליפות משהו, אז אנחנו רוצות עוד פעם. כי זה... אחרי קרב אני מרגישה טובה משהו זה בשבילי, אני אוהבת. הרגשה טובה אחרי קרב. והיא רוצה להמשיך להתחרות אפילו על תואר אלופת אירופה או העולם. יש לכם איזה מודל בעולם של מתאגרף או אולי אפילו מתאגרפת? יש מודל который женщины или мужчины, боксер или боксерка. כן, יש, זה בעולם יש, בטח שיש. מי? תגלי לנו. יש לי מוחמד עלי. אני רוצה כמו פרחת как бабочка, жалить как пчела, скажите. היא אומרת, אני רוצה לרקוד כפרפר, לעקוץ כדמורה, כאמרתו של מוחמד עלי. אני אוהבת מייק טייסון. היא אוהבת את מייק טייסון והיא רוצה לעקוד כמוהו. כן, משהו. מייק טייסון זה בשבילי אהבה שלי. ג'ניה ולריסה, תודה רבה.
זה הקרב בין יורי קורלנסקי מכפפות הזהב אלעד בגופייה בצבע כחול מול שדי הריש מכפפות הזהב נצרת. בין 20 שדי הריש, קורלנסקי בדרך כלל מתאגר במשקל 60 קילוגרמים, אבל מכיוון שאין לו בארץ יותר מדי יריבים במשקל הזה, לצורך הטורניר הוא עלה לקטגוריה של עד 63 קילוגרמים וחצי. קורלנסקי אלוף ישראל מ-91. רון, יורי קורלנסקי בהחלט מתאגרף, גם כן שבא מהקיקבוקסינג ועשה הסבה לאגרוף, בחור שדורג שביעי בעולם, ובהחלט הוא אלוף ישראל לא מעט שנים, והצליח גם בזירה הבינלאומית. נמנה על מועדון כפפות הזהב אילת, שהוא המועדון אגרוף הכי טוב בארץ, מחזיק את הכי הרבה אלופים. והמאמן שלהם דוקטור אולג צ'רנומוריץ. יורי מתאגרף שמאלי, מכה חזק מאוד, מכות ישרות, אפרקט ווו, ניחן ביכולת טכנית לא רע, חזק פיזית, בעל יכולת כושר גופני גבוהה. אנחנו רואים את השליטה ללא עוררין שלו בקרב, ושדי הרוש חייב להשתפר הרבה מאוד בכדי לתת פייט שקול ליורי קורלנסקי. מועדון האגרוף של אילת, ענף הספורט מספר 1 בעיר אילת, אלופת המדינה. אפילו טובים יותר מהכדורסל המצליח שלהם. זה גם אולי המקום לתת את הקרדיט למאמן, לדוקטור. דוקטור אולג צ'רנומוריץ, מאמן נבחרת, בהחלט הקים מועדון לתפארת. יש תמיכה מסיבית מצד העירייה, פיני גניסטאו, מנהל הקבוצה וראש העיר. יורי קורלנסקי אילת. היתרון במשקל היה של הריש, אבל לקורלנסקי זה בכלל לא משנה, שליטה שלו בקרב מביאה לו את הניצחון. אנחנו עדיין לא סיימנו עם מתאגרפים אילת, זהו ברחן ונזלה בגופייה בצבע כחול מכפפות הזהב אילת, ומולו יורי פורמן, קרב במשקל 67 קילוגרמים, וגם ונזלה בדרך כלל מתאגרף במשקל של 63 קילוגרמים, וגם הוא עולה כיתה. ונזלה אלוף ישראל ב-96, מקום שני באליפות הים השחור. ברחן ונזלה, יליד אתיופיה, נמצא בארץ כ5 שנים, הוא היה אליף אתיופיה, רון, ומעניין לראות שאתיופיה מצמיחה אלופים גם בענף האגרוף ולא רק בענף האתלטיקה. ובהחלט מתאגרף מאוד מבטיח, הוא מתאגרף גם כאשר הוא פצוע במפרקים די רבים, יש לו דלקות גם בכתפיים וגם במרפקים, והוא התייצב לקרב בכל זאת, כי הרצון להשתתף ולהתחרות יותר חזק מכל דבר. מולו ניצב יורי פורמן, אחד מטובי המתאגרפים הצעירים במדינת ישראל, בחור שאני עוקב אחריו כחצי שנה, מגלה התקדמות מדהימה מקרב לקרב, והבחור עשה שינוי והתקדמות אדירה בחצי שנה האחרונה, ובהחלט אם הוא ימשיך ויתקדם ככה, בהחלט צומח לנו מתאגרף ברמה הבינלאומית הגבוהה. מפגין יכולת טכנית מצוינת, תנועה מעולה, יכולת לחוש מרחק, ובהחלט עתידו עוד לפניו. נקווה שברחן ונזלה יתגבר על הפציעות שלו ויצליח להשיג את המינימום לסידני 2000. מכות תשובה מצוינות של יורי פורמן, שעובד כמספר 2, מחכה שוונזלה יתקוף אותו ועונה במכות תשובה מצוינות. ונזלה מאוד אגרסיבי, טיפה פסיבי, הוא במצב רגיל הרבה יותר אקטיבי.
אבל הפייט כאן הוא מצוין. שני מתאגרפים מפגינים רמת אגרוף גבוהה ביותר. רון אגרוף נקי מפאולים, ממש טכניקה מצוינת. יורי פורמן לא מהסס לחשוף את הסנטר שלו, ידיים שלו באזור החזה, הוא סומך על יכולת התנועה ויכולת התגובה שלו ופשוט תאווה לעיניים, עבודת רגליים מצוינת של יורי פורמן. ונזלה בקו הזה מגלה שהחיים יכולים להיות קשים כשהיריב שלך פתאום מנסה ליזום בחזרה. יורי פורמן שינה מספר פעמים את סגנונות הקרב שלו ממספר 2, ממתגונן הפך לתוקף. זה בהחלט שיבש את הטקטיקה של ברחן ונזלה וזה בהחלט הביא ליתרונו של יורי פורמן. סיבוב שלישי. זה הסיבוב האחרון בקרב, ודבר עדיין לא הוכרע כאן. קרב שקול. קרב בהחלט שקול, סיבוב ראשון של ונזלה, סיבוב שלי של פורמן, זה הסיבוב שיכריע את זהות המנצח. הכל עדיין פתוח כאן לשני הצדדים. קצב קרב מצוין של שני החבר'ה מנהלים בסיבוב שלישי קרב כאילו זה עתה התחילו את האגרוף, את הקרב, ובהחלט זה מצביע על מוכנות פיזית מצוינת של שני החבר'ה וזה פשוט אהבה לעיניים לקבל קרב אגרוף בקצב מרשים כל כך. התנועה של יורי פורמן מצוינת, הוא הבחור מסוגל גם לזוז וגם להכות בבת אחת וזה דבר שדורש קורדינציה לא קטנה והבחור מפגין. שני החבר'ה לא מרפים מהדוושה, הם יודעים שכל מכה יכולה להפוך את התוצאה על פיה, הקרב פה שקול מאוד וכל התקפה יכולה להטות הכף לזכותם, הם יודעים את זה. אנחנו גם נמצאים בשניות האחרונות של הקרב, סיום הסיבוב השלישי ולפורמן יש הזדמנות מצוינת להשיג ניצחון על אלוף ישראל. המנצח בקרב הזה על 67 קילוגרמים, הפינה האדומה, יורי פורמן מחיפה. לאחדים זה יכול להיות הפתעה, אבל לפי מה שראינו בזירה, יורי פורמן בהחלט גילה עליונות ובהחלט הניצחון הגיע לו כאן. הפתעה, אבל לא לפי מה שראינו. בהחלט בחור עם עתיד בזירה. אנחנו יוצאים לדרך מסיבוב מספר 2, קרב במשקל 67 קילוגרמים. אלכסנדר ציפישב, גם הוא מכפפות הזהב, אילת בגופייה הכחולה, ומולו ראובן זווארו בגופייה בצבע אדום ממכבי תל אביב, וגם ציפישב מכפפות הזהב אילת, וזה אומר שהוא אלוף ישראל מ-94, מקום שלישי בתחרות בינלאומית בפראג בשנת 96. בשנת 97 אלכסנדר ציפישב נוצח על ידי ואצ'סלב מייזל באליפות. עד השנה הזו הוא היה באמת אלוף ישראל, הוא גם כן מטובי המתאגרפים במדינה, מתאגרף עם יכולת טכנית מצוינת. התכונה היחידה חסרה לו להצליח בזירה המקצוענית הבינלאומית זה טיפה מהירות וקצת יותר אגרסיביות. אם הוא ישפר את שתי התכונות האלה, הבחור בהחלט יכול להיות פוטנציאל לסידני 2000. מולו ניצב ראובן סברוב, מתאגרף בתחילת דרכו, ראינו כאן ימנית לסנטר של סברוב והשופט סופר לו ספירת חובה, הוא בהחלט יוכל להמשיך את הקרב הזה. סברוב התחיל את האגרוף לפני כשנתיים, הבחור מגלה התקדמות אדירה מקרב לקרב, ואם הוא ימשיך בקצב הזה אז הוא בהחלט יוכל להיות
יריב שווה כוח ליריבים במשקל. ראובן סברוב אגרסיבי מאוד, ציפישב טכני, מחכה לטעויות של סברוב. מהירות תגובה מצוינת של ציפישב מוציאה את ראובן סברוב משיווי המשקל ומאפשרת לאלכסנדר ציפישב בכובע האדום ובגופייה הכחולה לצבור את הניקוד בכדי להוביל בקרב. אבל הקרב הוא מאוד קצבי ובהחלט אנחנו רואים כאן אגרוף שנעים מאוד לצפות בו. בהילוך החוזר אנחנו רואים כאן תנועה מצוינת של שני החבר'ה בניסיון למצוא את הפרצה אצל היריב. ציפישב מוציא את מספר המכות שמספיקות לו לנצח את הסיבוב ולהוביל בקרב. המנצח בצדק אלכסנדר ציפישב מכפפת הזהב אילת. יעריך המדליות העלולה אריק דרוקמן, חבר הנהלת איגוד האגרוף. אריק דרוקמן מעניק המדליות בעצמו, אלוף ישראל לשעבר במשקל כבד, אחד מטובי המאמנים במדינה. ועכשיו אנחנו עם הקרב בין ואצ'יסלב ספיר ממכבי תל אביב, אגרף צעיר בן 22, עדיין בלי תארים משמעותיים באגרוף בארץ. קרב במשקל 71 קילוגרמים, ומולו סמיר שחאדה מכפפות הזהב יפיע, שחאדה בגופייה האדומה, בן 24, לשעבר אלוף ישראל, השנה הוא במקום השלישי. כן, היה לו קרב שקול מאוד נגד דוד בלונשטיין באליפות ישראל, אבל בהחלט אחד מטובי המתאגרפים במשקל 71 קילוגרם. וכבר אנחנו עם ספירת חובה לספיר, שמתקשה למצוא את עצמו בקרב הזה. ספיר מתאגרף צעיר, חזק מאוד פיזית, אבל עדיין לא מלוטש טכנית, ויש לו הרבה עבודה במועדון לשיפור ליקויים טכניים די ניכרים. הוא די איטי, די מגושם, הוא חייב לעבוד על הליקויים האלה בכדי להפגין יכולת טובה. והנה עוד מטר של חבטות ששולח שחאדה לכיוונו של ספיר. ההגנה של ספיר במצב הזה כבר לא כל כך טובה, והכל נכנס, פנים, בטן, והפעם זה כבר יותר מדי. סיום הקרב, ספירת חובה, עדיין לא סיום הקרב. ספירת חובה, בהחלט שימוש בקומבינציות מצוינות מצידו של סמיר שחאדה. עכשיו זה מגיע, סיום הקרב. השופט מפסיק את הקרב. מאמנו של סמיר שחאדה הוא אחיו סלים שחאדה, לשעבר טובי המתאגרפים במשקל חצי כבד בארץ. והמנצח בקרב הזה, אחרי שהשופט הציג את הקרב בסיבוב השני, הוא סמיר שחאדה יפיע. ורון את הפרסים יעניק אבי פוקס, מר ישראל לשעבר בפיתוח גוף, אחד ממארגני הערב, ביחד עם דני דולמסו. סמיר הלך טוב מאוד, הגנה כמו שרצית, התקפה ימניות שמאליות 10.
ככה צריך. בגלל שאני למדתי, אני גומר המשחק שלי בלגוף, השופטים דופקים אותי, לא נותנים לי. זה קרה לי באליפות ישראל. אני רק התאמנתי בשביל רק לגמור בניק אאוט. ככה אני גומר, ככה רוצה מאמן שלי. הטקטיקה של שחאדה היא האידיאלית, פשוט לגמור את הקרב בנוקאוט, לא לחכות להחלטת השופטים, אבל כמובן שזה לא קורה תמיד. אנחנו עכשיו עם קרב במשקל 67 קילוגרמים, דוד בלומשטיין, כפפות הזהב אלעד, כבר אמרנו, בגופייה הכחולה, ומולו דוברן סנסטו בפינה האדומה, בגופייה האדומה מבת ים. דוד בלומשטיין, אלוף ישראל במשקל 71 קילוגרם, בחור עם יכולת טכנית מצוינת, תנועה מעולה, אגרוף נקי, לא כל כך קצבי, אבל בהחלט יש מה ללמוד מהתנועה המצוינת שלו. יכולת הרגשת מרחק מעולה, הידיים שלו ממש למטה, הוא סומך על יכולת התגובה שלו לא לספוג מכה, מאוד קשה לפגוע בו, וזה מאפשר לו מגננה מצוינת, וכאשר הוא מגן אז הוא גם מצליח למצוא את הפרצות אצל היריב כאשר הוא מוציא אותם משיווי משקל. בחור שלא מתאמן רצוף כל השנה, אם יעבוד בצורה רצינית בהחלט יהיה לו מה למכור בזירה הבינלאומית. ורון, הבחור שוקל 68-69 קילוגרם, הוא מתחרה בקטגוריה של 71 קילוגרם, לא צריכה להיות לו בעיה להתחרות ב-67 קילוגרם, שם תהיה לו הצלחה טובה יותר. בשונה וואו, זה היה קצר ומהיר, בלומשטיין שולח את סנסטו ולקרשים, ספירת חובה למתאגרף בגופייה האדומה. מכת וו שמאלית מוצא את הסנטר החשוף של סנסטו ומורידה אותו לקרשים, והשופט מפסיק את הקרב בגלל מכה חמורה בראש. קצת זמן להתאוששות מבחינתו של דוברן. הניצחון של בלומשטיין. מעניק את הפרסים, אחיו של דני דולמסוב ומארגני האירוע. אנחנו מתקרבים לסיום, וזהו קרב במשקל 91 קילוגרמים. מרסל קובשדי מבריכת גורדון מול אייל מזרחי ממכבי עפולה. מזרחי מקום שלישי באליפות ישראל בן 24. קובשדי הגיע עם אחיו לארץ מהונגריה לפני 4 חודשים. הוא רק בן 17, שימו לב, אלוף הונגריה בקדטים לגילאי 16-17. מקום שלישי באירופה בקדטים. בהחלט אטרקציה, עתיד עוד לפניו. אין ספק, בחור כישרוני מאוד. הוא חייב להתחזק אם ברצונו להגיע לאותם הישגים כמו בקדטים, מקום שלישי באליפות אירופה, ובהחלט לבחור יש מה למכור, ניחן בנתונים פיזיים מצוינים. אנחנו רואים כאן דימום רב מאפו של דני מזרחי, והשופטים שוקלים להמשיך את הקרב. בגופייה הכחולה מסיים את הקרב מהר מהצפוי, הוא מנצח בנוקאוט טכני. אנחנו נצפה אחד באחד מטובי השופטי אגרוף בעולם, יעקב אוטרי ריגימוב, יותר מוכר ברחבי העולם. הבחור אימן את נבחרת גרוזיה באגרוף, נמנה על טובי השופטים באגרוף העולמי משנת 89. בשנה הזאת הוא נבחר לשופט הטוב ביותר בעולם, ולבחור יש בהחלט סיכוי להגיע ולשפוט במשחקי סידני 2000. נאחל לו בהצלחה. בזמן שרגימוב מקבל גביעים, אנחנו יכולים לספר לכם שבחודש מאי 98 בשנה הבאה אליפות אירופה בבלרוס. אהרון, יש סיכוי? יש סיכוי ל2-3 מתאגרפים ישראלים להצליח שם. בוא נזכיר שמות. ואצ'סלב מייזל הוא כמובן באופן טבעי מועמד מספר 1, מועמד מספר 2 זה רומן בגטוריה, וכמועמד מספר 3 אפשר
למנות מספר מתאגרפים, אולי יורי קורליאנסקי. שיהיה להם בהצלחה. בהחלט, ואנחנו עכשיו עם הדובדבן, קרב במשקל סופר כבד מעל 91 קילוגרמים בגופייה הכחולה. זהו תאופיק בסיסי, ומנגד לורן קובשדי, אח של מרסל, גם הוא עולה חדש מהונגריה, כמו שהזכרנו, השניים הגיעו ביחד. תאופיק, אלוף הארץ 3 פעמים לבוגרים, בקרוב בן 23, מודח על ידי קאסם ברקה. ומנגד קובשדי, גם הוא צעיר מאוד, בן 19, הגיע לפני 4 חודשים, אלוף הונגריה בנוער, מקום 5 בעולם. קרב שבו בסיסי לא נותן מנוחה ולו לשנייה אחת לקובשדי. כן, בסיסי עלה חדור מוטיבציה לנצח את הקרב, הוא נלחם מול מתאגרף צעיר בתחילת דרכו. בסיסי קצת יותר מנוסה ממנו, קצת יותר מלוטש וגם קצת יותר חזק ממנו. הוא בהחלט דוחק את קובשדי לפינה. רואים פה פייט, משקל כבד, עוצמה אדירה בכפפות, ובעצם נשאר לנו רק ליהנות מקרב אגרוף קצבי מעניין בין שני מתאגרפים, אלוף ישראל תאופיק בסיסי בגופייה וכובע כחולים, וקובשדי בגופייה האדומה. בסיסי פשוט לא נותן לקובשדי לנשום, לוחץ אותו ומכה בו ללא הפסק. אנחנו יוצאים לדרך עם סיבוב מספר 2, ויכול להיות שאם קובשדי היה עורך מין ריגול קצר לפני הקרב, רואה את בסיסי בקרבות אחרים, אולי הוא היה מצליח להיזהר, לחמוק ממנו יותר טוב ולהשיג תוצאה טובה יותר. יכול להיות, אני מתאר לעצמי שהם עשו שיעורי בית היטב, אבל כנראה לא מספיק. ראינו פה אפרקאט מצוין של בסיסי, קובשדי מחזיק יד מתחת לחגורה באזור האשכים, הוא טוען שהמכה הייתה נמוכה. אני לא כל כך ראיתי מכה נמוכה. יהיה מעניין לראות אם השופט יוריד לו נקודה על כך. הוא לא הוריד לו, סימן שלא הייתה מכה מתחת לחגורה, המכה הייתה חוקית. גם קיבל ספירת חובה. ספירת חובה חייבים לספור, כאשר מתאגרף נופל סופרים ספירת חובה, לא כמו כאן שהנפילה היא כתוצאה מדחיפה. השופט מסמן לקובשדי להרים את הראש למעלה. כאן ראינו מכה מתחת לחגורה, והשופט בהחלט מוריד נקודה מבסיסי, מסמן לשופטי הצד על הורדת נקודה, בהחלט בצדק. ספירת חובה נוספת שמקבל קובשדי. הקרב הזה בהחלט הולך לרעתו, יתרון בולט של בסיסי, אלוף ישראל בגופייה הכחולה. ללא ספק, בסיסי תופק את קובשדי ללא ערף, וראינו כבר 2 ספירות חובה וקובשדי בבעיה. לא נעים להילחץ על ידי המסה של בסיסי, זה מה שהוא מנסה לעשות לקובשדי מדי פעם, לשלוח אותו אל החבלים. רון קובשדי עושה טעות טקטית חמורה מאוד עם בחור עם מתאגרף שכל כך חזק ועולה, יש לו יתרון כוחני עליך. אתה חייב לנוע לצדדים ולהשתמש בג'בים, במכות ישרות, להחזיק אותו, למנוע ממנו להגיע לקרב קרוב, ולא ללכת איתו פייט, כי בפייט לבסיסי יש יתרון אדיר, הוא יותר חזק ממנו, וקובשדי עושה את הטעות הזאת, הוא נכנס לפייט, ובפייט אין לו הרבה מה לחפש מול בסיסי. גם כושרו הגופני לא כל כך מספיק לו לפייט, ולכן זו טעות טקטית שהוא חייב לעבוד עליה. למעשה סגנון הקרב שמתאגרף בוחר בזירה חייבת להיות לא תמיד לפי השיטה האהובה עליך, אלא לפי היריב מולו אתה מתמודד. אמנם גדולה של מתאגרף זה לכפות את הרצון שלך על היריב, אבל לא תמיד מצליחים לעשות את זה, ולכן גם צריכים להיות מוכנים להתאים את הטקטיקה שלך ליריב. בסיסי מכה את כל סוגי המכות. בחור עקשן, קובשדי, היה נראה שהוא קרוב מאוד למצב של נוקאוט, אבל בכל זאת הוא עדיין על 2 רגליו.
פייטר באגרוף, אם הספורטאי לא פייטר, אין לו מה לחפש בענף כמו אגרוף, ובכלל בכל ענפי הספורט. אנחנו רואים כאן פלסטר של אחת מהמדבקות המודבקות בזירה לפרסומות, נדבק לרגלו של בסיסי והורידו זאת ממנו. פייט מצוין, בסיסי לא בוחל להשתמש גם בגופו, גם בכתפיו, בכדי להכות בקובשדי. שוב, ספירת חובה לדעתי לא מוצדקת, הספירת חובה באה עקב העייפות ולאו דווקא עקב מכה, הוא נותן כ10 שניות התאוששות, קובשדי מביט על השעון, רוצה לדעת כמה נשאר לו לעמוד מול הפרלוחם הזה, תופיק בסיסי, אלוף ישראל, והנה בא הגונג הגואל מבחינתו של קובשדי. ומנצח הקו הזה הוא מנצח הקרב בתוצאה 5-0, תופיק בסיסי משפרעם. זהות המנצח הייתה ברורה לנו, בסיסי הוביל. ואת הפרסים יעניק השופט הבינלאומי יעקב אוטרי רגימוב. בסיסי פשוט שיקור מהניצחון שלו. הוא בהחלט, היו הצהרות בכלי התקשורת והוא עמד בהבטחות. לפי האושר שלך בסיום הקרב, הניצחון הזה שווה לך איזה כמה בקבוקי שמפניה. אני מעריך שכן, שצריך לעשות איזה חפלה קטנה לכל המתאגרפים, לשתות ביחד. איזה סיבה קטנה ככה. אתה ממש אלוקה, לא עזבת אותו ולו לשנייה אחת בקרב הזה. ככה אני עשיתי את זה בשביל, קודם כל בשביל המאמן שלי, אני עשיתי את זה, שכאילו כל האירועים מערוץ 5 שיכירו את המאמן קאסם ברכה, אני עשיתי את זה בשבילו קודם כל, מספר ראשון, אני עשיתי את זה בשביל המאמן שלי, אחר כך בשביל המשפחה, בשביל הכפר שלי. בוא נדבר קצת על הקו, ולמעשה הוא שיחק לידיים שלך, וזה שהוא כל הזמן התקרב אליך, נתן לך את האפשרות לחבוט בו ללא הרף. הוא לא נתן לי להתאגרף. בכלל לא נתן לי אגרף, הוא מחבק אותי, כל הזמן תופס אותי. אני רוצה להתפרק ולתת גרוף. התעייפתי, זה הקרב היה קשה, קשה מאוד. התעייפתי הרבה. תופיק, יש מישהו בארץ שיכול עליך? לא יודע, תמיד לא יודע. אני לקחתי מקום ראשון בישראל 3 פעמים, אלוף בישראל 3 פעמים. ויש חזקים בישראל. כל הזמן ככה, לפעמים אני מנצח, לפעמים מפסיד בחו"ל. מזל טוב. תודה רבה. אהרון, ערב כבוד כזה עושה לנו בהחלט חשק לעוד. אין ספק, אני חושב שהצופים זכו לחוויית אגרוף מרשימה של טובי המתאגרפים הישראלים. בהקשר לקרב האחרון, אני מסכים עם בסיסי, ונזכיר שקאסם ברכה היה מטובי המתאגרפים הישראלים. זה הזמן לומר שלום לטורניר השלום, וגם זו ההזדמנות להודות לאבי פוקס ודני טולמסוב שארגנו לנו ערב מעניין, מגוון ומרתק. אנחנו מקווים שמבחינת השניים עם האוכל יבוא התיאבון. זהו, עד כאן, אנחנו נתראה בתוכניות אגרוף נוספות. שלום ולהתראות.